שלום יוטיוב, היום נסביר לכם על הרובה רייבן סיל 18. לרובה יש מחסנית של 18 יריות זוהרות בחושך. יש לו שתי חיבורים טקטיקל רייל. לרובה יש כת נוחה וכוונת מובנית. הרובה הוא רובה אוטומטי עם צבע זוהר בחושך. לרובה יש יריות זוהרות בחושך. הרובה עובד על סוללות רגילות. המחסנית זוהרת בחושך. כאן יש לה מתג הפעלה שגורם לה לזהור בחושך. היריות של הרובה זוהרות בחושך. כאן יש לה אג'נדור שעוזר ליריות נתקעות. כאן אתם לוחצים לחיצה ארוכה על המתג הקטן הזה ולוחצים על ההדק הרבה פעמים וזה יורד. ונעבור לעיצוב. שלום, עכשיו אני אעשה לכם עיצוב. כאן יש לו את הסמל של אנסטרייק עילית משתי הצדדים. כאן כתוב רייבן. כאן יש לוגו של נרף. כאן על המקום לסוללות יש לוגו של נרף. כאן יש את הסמל של המחסנית שזוהרת בחושך. כאן כתוב נרף משתי הצדדים. יש לו כאן שתי חיבורים לטקטיקל רייל וכאן עוד שתיים. ויש לו כאן חיבור לקאט וזה רובה נחמד. אם אתם רוצים תקנו ונעבור לטווח. לטווח תביא אני. שלום. בשביל למדוד את הטווח עכשיו אני אראה 4 יריות. עכשיו אני אמדוד צעדים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, שנייה ראשונה, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, שתי היריות האלה, 40. זה בעיקרון הטווח שלו. טווח ממש לא טוב. הרובה הזה יורה ממש חלש, אבל עדיין רובה טוב. מתאים במיוחד להסתערות, ונתראה בסרטון הבא.